אתה הבטחת לי בלעדיות שאני אקבל את זה ראשונה, אתה לא יכול להתחרט עכשיו. אז מה אם הבטחת גם לא? היי, מה העניינים? מה, אני מנסה להשיג איזה סקופ ככה לכתבה בבלוג? סתם זה מישהו שמנסה להתחמק מהבטחות. טוב, תאמי את מה שאת צריכה, אני מחכה לך באולפן. סבבה. תקשיב לי טוב. תקשיב לי טוב, אין לי זמן להתווכח עכשיו, אני נכנסת לרעיון חשוב. אתה סוגר איתי ראשונה, כי אם האח המעצבן הזה שלי מקבל קלפים של סופרגול לפני, אני מה זה אכעס? כן. אני צריכה טרמפ עוד 20 דקות בערך. ביי. חובבנים. מאולפן צופן דאוס, היום הולכת להיות לנו תוכנית מעניינת במיוחד, כי העיתונאית החוקרת של בית הספר המהר"ל ובעלת הבלוג הכי שווה בדאוס הולכת להגיע לכאן. אתם מכירים אותה בתור דפנה, אבל אנחנו קוראים לה איילה ליפשיץ! או ליפשיץ, כמו שהיא אוהבת לקרוא לעצמה, וגם כבר עברנו את מחצית הדרך עד הגמר הגדול של חידון דאוס, והיום, גם היום, יהיו כאן 4 מתמודדים חדשים שינסו את כוחם במשחק הלא כל כך פשוט שלנו. אבל לפני הכל, זה הזמן לבדוק מה אתם רציתם לדעת על השבוע האחרון בדאוס אונליין. טוב, עומרי, אתה כבר כאן. אתה יודע, בדרך כלל עד היום הצגתי אותך בתור עומרי גיסים כבר פה, אבל היום אתה כבר איתנו כל כך הרבה זמן, אני כבר קורא לך עומרי וזהו. עומרי, תשמע, הגיעו המון שאלות, ובכלל ככל שהסדרה מתקדמת, הפרקים יהיו יותר מסובכים, יותר לא מובנים, או פחות מובנים, ובעצם הקהל יותר צריך את העזרה שלך. אז הנה שאלה ראשונה, שהגיעה אלינו מעדי בת 14 מתל יצחק. אתה יודע מה, אולי לפני שבאמת נשמע את השאלה שלה, נזכר ברלק מהקטעים הכי מעניינים שקרו השבוע, כדי שנבין את השאלה. אז הנה הקטעים, תסתכל. אני רוצה לאמר. מה אתה חושב שאתה עושה? היום ילד, ממלכות ייפלו, ממלכות חדשות יעלו. אני חייב לצאת מכאן ב4, יש לי פגישה עם מישהי. בואי ניפגש מחר. איפה את גרה בארץ? בגבעתיים, מרכז העיר. מה? את צוחקת עליי. גם אני. את רציני? אז מחר ב4, בסדרת העצים? בוא נקווה שתראה את השעה 4 בחיים. ברגעי ההכרעה הגורליים. כן, תום, אתה רוצה להצטרף אלינו? אוקיי, אני זז, דובר ב4, מפילים את שונצ'ינו, ראיתי את כל הפרות, הן במחלבה. תתרכז, ילד, עוד 10 שניות. בוא כאן! עכשיו, ילד, עכשיו, זה החיים שלך פה. אני רוצה שניפרד. יש לך מישהו? לא. רובי? לא ידעתי שזה את. אני רוצה שנמשיך להיפגש. נכון, זה הפתיע אותי שזה אתה. אבל אני באמת חושבת שהיה בינינו משהו אמיתי במפגשים. אולה, פשוט... תן לי עוד צ'אנס. יש משהו שאני חייב להסביר לך לפני שיהיה כל מיני... בחיים שלי לא פגעתי בילד. אני מאוד מהמוסד הישראלי. חייב להגיד שכולנו די בשוק מהיכולות שלך, ואנחנו צריכים מישהו כמוך, עידן. אני אתן לך לחשוב על זה, נניח, נדבר מחר. אין ספק, כמו שאמרנו, העניינים באמת הולכים ומסתבכים. ועדי בת 14 מתל יצחק שלחה לנו את השאלה הבאה, בעצם ישר אליך. דני אמר שהוא שם במחשב של הקזינו סוס טרויאני. שואלת, מה זה בעצם סוס טרויאני? תראה, סוס טרויאני זה בעצם וירוס שמי ששולח אותו, שם אותו, יכול בעזרתו להשתלט או להשבית את המחשב. דני בעצם משתמש בסוס הטרויאני כדי להשתלט על המחשב של הקזינו. והסוס הטרויאני באמת עשה את המשימה. עכשיו, באמת הרבה פעמים שואלים אותנו שאלות שקשורות לעד כמה הסדרה הזאת אפשרית במציאות. כן. אז סוס טרויאני זה משהו שקיים גם היום. בינינו, זה אפשרי להשתלט ככה על המחשב, זה באימיילים. אז לצערנו, האקרים בכל העולם עדיין משתלטים על מחשבים משלט רחוק דרך סוסים טרויאנים. זה קיים, באמת. עדי, אני מקווה שאת הבנת את התשובה וקיבלת את התשובה לשאלה שלך. השאלה השנייה מגיעה אלינו מיריב, בן 12.5 מתל אביב, והוא שואל אותך, למה תום לא סיפר לרונה שזה לא הוא, אלא דני? תראה, תום בעצם עומדים מולו שתי בחירות מאוד קשות. או להיות נאמן לחבר הכי טוב שלו, דני, ולהגיד לרונה שזה לא באמת הוא, או ללכת עם הרצון שלו, זה להיות עם רונה, שזה רצון די מקובל בבית ספר מהר"ל. אוקיי, אז אתה אומר, זאת ההתלבטות שלו? מה אתה היית בוחר באופן אישי?
אני הייתי בוחר ללכת עם החבר הכי טוב. זאת אומרת, נאמנות עד הסוף. לגמרי. וגם אם היא כל כך יפה כמו עדי? כן. כמו רונה, זאת אומרת? אתה יודע מה, אולי הייתי מתלבט. יכול להיות שיש פה התלבטות. תשמע, עמרי, אני רוצה להודות לך בשלב הזה, ואני גם רוצה להזכיר לכם בבית שאם יש לכם שאלות למומחה שלנו, אתם מוזמנים לנסות ולהתקיל אותו באתר האינטרנט שלנו, ובשבוע הבא אולי הוא יענה בכלל על השאלה שלכם. אבל עכשיו אנחנו עושים הפסקה מכל העניין הזה. אני רוצה להזמין לכאן את האורחת הבאה שלנו. יש לה את הבלוג הכי שווה בדעות, ובעתיד היא תהיה אילנה דיין כנראה. קבלו את דפנה איילה ליפשיץ. תמיד איזה קשה, בואי שבי איתנו. טוב, אנחנו קצת מכירים, ואני רוצה להגיד לכם קודם כל לפני שאנחנו מתחילים, בחיים האמיתיים, את לא כזאת עיתונאית חטטנית שנכנסת לכל פינה? לא, ממש. כי את ראית כל מיני סודות בחדר ההלבשה, שלא תספרי לכולם בבית. נעול וחתום. פי חתום. תגידי, איזה תגובות את מקבלת ככה היום אחרי שהסדרה כבר עלתה לאוויר וצברה לה לא מעט מעריצים? תגובות אבל בעיקר, הבלוג של דפנה. את יודעת שאיתי שור התארח פה, מי שמגלם את תום שבו את מאוהבת. בסדרה לפחות. כן. עכשיו, אני חייב לשאול אותך, למה את בתור דפנה פשוט לא אומרת לו, שמע, אני התאהבתי בך? כי אני מתביישת, אני מפחדת שהוא יסרב לי. כמו שאני אומרת לעדיפה כשהיא שואלת אותי, אני מפחדת להפחיד אותו. זאת אומרת, יש לך את החזית הזאת שהיא מאוד ככה כוחנית ועיתונאית ואמיצה, אבל בחיים שלך, של דפנה, היא בעצם די ביישנית. תראה, היא לא ביישנית, אבל בתחום הזה, בתחום הרומנטי היא ביישנית, היא חסרת ביטחון והיא חסרת ניסיון. ועכשיו לא דפנה, אלא איילה במציאות, בחיים האמיתיים שלך את ביישנית, או שבחיים את יותר אמיצה? תלוי. תלוי. יצא לך פעם להתחיל עם בן? בוא נגיד שאני רומזת בעדינות שאני מעוניינת, אבל לא... מכיר את הסוג הזה של הבנות. תשמעי, הגיעה לנו שאלה מהילה מהרצליה. היא בת 13 והיא רוצה לשאול אותך, מה את חושבת על הדמות שלך, על דפנה? מה אני חושבת על דפנה? זה מעניין שאתה שואל את זה, כי הרבה ילדים מדי פעם שואלים אותי אם אני לא חושבת שהיא עשתה דברים קצת מגעילים, ככה בהתחלה. למשל, איך שהיא התנהגה עם הדיסה וכל זה. ובאמת חשבתי על זה, ואם אני מסתכלת עכשיו מהצד אחרי שצילמנו, אז יש דברים שבעצם אני אומרת, וואי, כאילו, לא ממש נחמד. אבל בזמן שצילמנו את זה, בזמן שעשינו את זה, אז לא חשבתי על זה, כי נורא, זאת אומרת, פשוט ראיתי מאיפה היא באה, והלכתי עם זה, ואני חושבת שזה טוב, כי זה לא טוב לשפוט את הדמות. אנחנו עוד יודעת, מכל אורח שמגיע אלינו לתוכנית, אנחנו מנסים קצת לסחוט. אני יודע שאסור להגיד יותר מדי, אבל בכל זאת, מה את יכולה לספר לנו שהולך להתרחש עם הדמות שלך, או בכלל בסדרה בעתיד? קשה. בוא נגיד בסוף בדרך כלל חוזרים לאהבת האמת. הופה! והמבין יבין. בסוף חוזרים לאהבת האמת. אני צריך לחפש אותה, היא בכיתה ד', אני יודע איפה זה... טוב. זה הזמן, קוב. תשמעי, את יודעת שתוכנת דעות, כמובן, אחד היתרונות המיוחדים שלה, זה היכולת לקרוא צווי פנים ולזהות אמיתות ושקרים. אנחנו החלטנו להעמיד את המכונה הזאת במבחן, את תוכנת דעות, וגם לך ניתן הזדמנות לספר שני משפטים במשחק האמת והשקר. טוב, אז דפנה, שני משפטים, יש לך כבר מוכנים? יש. את פונה למצלמה, מספרת אותם, והקהל שלנו ינסה לנחש מיהו או מהו המשפט האמיתי. זו המצלמה שלך. שלום וברוכה הבאה לגלי האמת שלי. מה המשפט הראשון שלך? המשפט הראשון שלי הוא שכשהייתי בערך בת 8, היה לי אפרוח שידע את השם שלו ובא כשקראתי לו. והמשפט השני? המשפט השני שלי הוא שבזמן הצילומים נדבק אלינו איזשהו חתול, ובסוף אני שכנעתי את הבמאי להכניס אותו לאחת הסצנות. תודה. בבקשה, דבס. הזוהים האלה שניהם קשורים לחיות. אני מוכרח להגיד שאני ככה קצת מבולבל, אני לא יכול להחליט מה המשפט הנכון. בואו נשאל את הקהל שלנו. אני אשאל אתכם שוב קהל. האם לדעתכם המשפט הנכון הוא המשפט הראשון? היה לה אפרוח? והיא קראה לו בשם, הוא ידע לזהות את השם שלו. מי חושב שזה המשפט הנכון שירים את היד?
חלק קטן יחסית חושב שזה המשפט הנכון. מי חושב שהמשפט השני היה חתול שאכן הצטרף לצילומים של דאוס, ואנחנו נראה אותו בפרקים עתידיים, הוא המשפט הנכון. טיפה יותר, טיפה יש לזה נטייה למשפט השני. בואו נשאל את דאוס, מהו המשפט האמיתי? המשפט הראשון הוא אמת. וואו. טוב, אז קצת פחות מחצי מהקהל ידע את התשובה הנכונה. מה זה הסיפור ההזוי הזה? היה לך אפרוח? קודם כל, מי מגדל אפרוח בבית בדיוק? כן, האמת שבאמת היום אני חושבת שזה לא רעיון כל כך טוב לגדל אפרוח בבית. לא ממש... זה לא לטובתו, את אומרת. כן, לא כל כך. אבל איך הוא למד לזהות את השם שלו? זהו, אז אני לא ידעתי את זה, והייתי קטנה, והיה לי אפרוח, אבל אני חייבת לציין שהיו לו תנאים מאוד טובים, הוא מסתובב חופשי בבית. אוקיי. מה שהקשה מאוד למצוא אותו. זאת אומרת, יש לנו בית מלא דברים, מלא ספרים, מלא זה... אפרוח הזה היה נכנס בכל חור, לא יכולתי למצוא אותו. ואני הייתי עוברת פשוט במסדרון בין החדרים וצועקת לו, פיצי, פיצי, הוא היה מגיע. פיצי! פיצי! האפרוח פיצי, מה קורה? היום הוא תרנגול? היום הוא תרנגול גאה. תרנגול גאה ומאיר את כולם בשכונה. איילה, אומרים לי באוזניה שהזמן שלנו ממש קצר, אבל היה לנו כיף לארח אותך כאן. אז תודה שבאת אלינו. גברת ליפשיץ, אנחנו נדבר איתך על העניין הזה בעתיד. למה קוראים לך ליפשיץ ולא ליפשיץ כמו לכל ליפשיץ שאנחנו מכירים? תודה רבה לך, איילה. היה כיף לארח אותך. ועכשיו, הגיע הזמן לעבור לתחרות שבה רק מי שחזק בדאוס שורד. חידון דאוס. כן, ארבעת המתמודדים שנמצאים כאן עכשיו, כדאי לכם להביט בהם טוב טוב, כי רק אחד מהם ינצח היום ויגיע לשלב הגמר. אז בואו נכיר אותם בזריזות. ראשונה, מצד שמאל שלי, קרן, בת 12 מרמת גן, יש לה בבלוג בבימי, והיא מתה, פשוט מתה על דני. לידה, רן בן 9 מרעננה, אוהב לשוטט באינטרנט ולשחק בחרבות וסנדלים. שיר, בת 12 מאבני חפץ, וגם היא, זה כבר לא מפתיע אותנו, מאוד אוהבת מחשבים. ואחרונה, חביבה, מאיה בת 14 מרמת גן, והיא גם נהנית לגלוש באינטרנט, וגם אוהבת את תום. איך אפשר שלא? חבר'ה, אני מזכיר לכם את חוקי המשחק. בכל סיבוב אני מציג לכם שאלה, מי שלוחץ ראשון על הבאזר מקבל זכות לענות עליה. היה וצדק, הוא מקבל נקודה וגם את ההזדמנות להדיח את אחד האחרים. אבל אם התשובה שלו שגויה, המתמודד שטעה בסיבוב אחר כך לא יכול לענות על השאלה, מה שהופך אותו כמובן למועמד להדחה. אז להיות מהירים, אבל לא זריזים מדי. השלושה שלא יעלו לגמר יקבלו מאיתנו עכבר מעוצב למחשב, מתנת באג. אנחנו כבר מוכנים להתחיל, אז הידיים שלכם, אני רואה כבר על הבאזרים, בטח מזיעות קצת. הנה השאלה הראשונה. איפה אדיסה ותום שרו ביחד רפ? לחיצה של מאיה שאומרת בבית של תום. בבית של תום, בחדר של תום. התשובה שלך? נכון מאוד. תשובה נכונה, מאיה. מאיה, את הראשונה שענתה נכון, ולכן גם הראשונה שתזכה להדיח מישהו מהמשחק הזה. את רן. למה את בוחרת להדיח דווקא את רן, שכבר ממהר לעזוב את האולפן? למה אני חושבת שווה לי קצת סכנה בהמשך, וזה נראה לי טוב. תשמע, רן, אתה בעצם הודחת, אבל גם קיבלת כאן מחמאה גדולה. אתה הכי קטן כאן, רק בן? 9. וכבר חושבים שאתה סכנה גדולה. אולי. אז זה קצת מחמיא לך? כן. טוב, תשמע, אתה יודע שאצלנו בחידון דאוס אתה מוזמן להמשיך ולנסות להיות הראשון באינטרנט, לזכות בגמר של האח הגדול ושל צופן דאוס כמובן באינטרנט, ואולי להגיע לכאן שוב. אז תודה רבה לך, רן, ואנחנו עוברים לשאלה מספר 2. כן, זה מסוכן, אפשר לטוס מפה בשנייה. הנה השאלה. בקזינו דני מנסה ליצור הטעיה כדי להכניס התקן USB למחשב. כדי לעשות זאת, מה הוא מפיל מהשולחן? לחיצה שוב של מאיה. מאפרה. מאיה אומרת מאפרה. אם את צודקת, אגב, את מדיחה פה אחת מהשתיים האלה. זה יכול להיות הסוף או של קרן או של שיר. נכון מאוד. התשובה שלך נכונה. ומאיה מחייכת כאן מאוזן לאוזן, ומדיחה את שיר אפילו לחצה על הזמזם שלה. שיר, את הגעת לנו מאבני חפץ, נכון? איפה זה בדיוק? בצפון השומרון. צפון השומרון, זאת אומרת, לקח לך קצת זמן להגיע לכאן. כן. קצת מאכזב לעזוב כל כך מהר? גם. שיר, אני מקווה שהאחבר הזה ככה יעודד אותך. אני כבר אשאיר אותו אצלך ביד, ואני נפרד ממך בצער רב. אנחנו נשארים כאן עם 2, עם מאיה ועם קרן. תודה לך, שיר. מאיה וקרן.
שאלת הכל או לא כלום. אחת מכן נשארת, אחת עוזבת אותנו. והשאלה היא, איפה ברקן מגלה שהדיסה היא הקרית? מאיה, שוב זריזה, האם היא גם צודקת? בקפה אינטרנט. קפה אינטרנט. אם התשובה שלך נכונה, אין ספק, את מדיחה פשוט את קרן. אם את טועה, לא תוכלי לעלות בסיבוב הבא, מה שאומר שקרן כנראה תדיח אותך. הפרס הגדול, אני מזכיר לכם, עלייה לשלב הגמר, ובו התחרות על האפשרות לארח את אחד מכוכבי דאוס אצלכם בסלון לצפייה משותפת בפרק שעדיין לא ראיתם. עם פופקורן. האם מר דאוס, התשובה של מאיה נכונה? נכון מאוד. וזה 3-0, חד וחלק למאיה, שמנצחת את קרן שהייתה נהדרת. לא שמענו ממך הרבה, אבל היה כיף להיות איתך באולפן, אז תודה רבה לך, קרן. ואת מאיה, בואי שימי את היד שלך כאן ותצטרפי איתי לעמדה המאוד נחמדה שלנו. זו העמדה הזו, עמדת העתידאוס שלנו. עוד מעט אנחנו נתראה איתך. לפני כן אני רק רוצה להזכיר לכם, מי שינצח בגמר יזכה לביקור באמת של אחד מכוכבי הסדרה. אתם ראיתם כאן היום את איילה, יכול להיות שזה יהיה מייקל לואיס, יכול להיות עדי הימלבלוי. פרק של דאוס שעוד לא ראיתם, זה יקרה אצלכם בסלון, אז תמשיכו לנסות. וממך מאיה, אני רוצה לבקש להפעיל עוד מעט את העתידאוס. אז עתידאוס, אנחנו כבר חוזרים. אוקיי, מאיה, העתידאוס מחכה ללחיצה הראשונה שלך. תתחיל. והמכונה שלנו רצה, אפשר לעצור מתי שאת רוצה. עוצרת, והפרק העתידי שנראה הוא הפרק הבא. למה אתה לא עונה לטלפונים שלי? דוקטור הוניג, מה שלומך? אל תתחיל אפילו. אתה חייב לי תשובות. אני לא חושב שזה הזמן. אל תתחמק, גולד. אין לי שום כוונה כזאת. אני מבקש ממך לא להתחיל פה סצנות. אתה יכול לבקש, אבל קודם תיתן לי תשובות. אני השקעתי את החיים שלי בשבילך ובשביל דאוס. ודאי שהשקעת, אנחנו מאוד מעריכים את זה, דוקטור הוניג. אני רוצה תשובות עד מחר. אחרת אני יוצאת עם זה החוצה. את יכולה לסמוך עליי. מחר, גולד. אני רצינית. תודו שיש למה לצפות. אנחנו סיימנו כאן, תודה רבה לכל המתמודדים שהשתתפו היום בתחרות שלנו. למאיה שזכתה, לעומרי שהיה המומחה שלנו כרגיל. בשבוע הבא תהיה כאן, אגב, אדיסה! היא תגיע לכאן, אסתר עדה תגיע לכאן. יום חמישי הבא, 2:30, אל תחמיצו. להתראות. תשמע, זה מעולה, והעתידאוס, פנטסטי גם.